חשמלה, תראו כזה אורות ירוקים כאלה, זה המסגד, מסגד של חליסה. מעבר לחליסה רואים כבר את, את בתי הזיקוק ואת המפרץ, הקריות. שכונה, אם עד עכשיו היינו בשכונת הדר, שהיא שכונה מאוד מגוונת, גם מבחינת הציבורים החרדים השונים שחיים בה, וגם ציבורים אחרים שאינם חרדים שחיים בשכונה הזאת. עכשיו אנחנו נכנסים לשכונה אחרת לגמרי, שכונה סגורה, לא רק שאין בה אנשים שאינם חרדים, יש בה חסידות אחת בלבד שחיה בה, זו שכונת רמת ויז'ניץ. לפני שניגע בחסידות הזאת, זה כבר נדבר בפנים, אני רק רוצה לראות לכם את השלט הזה, וכבר כולכם שמתם לב, נהג הכניסה בשבתות וחגים אסורה בהחלט, בשכונת הדר שעזבנו אותה, נוסעים בשבת באופן חופשי, הרחובות פתוחים לגמרי. פה, כן. רגע, שנייה. לגבי, בעיקרון הכל פתוח בהדר, יש את רחוב הרצוג שהוא סגור בשבת בלי קשר לחרדים, זה משהו שעוד התקבע עוד לפני קום, הרבה לפני קום המדינה. הרצוג. המקטע אולי, המקטע שמול הרצוג אולי, לא כל הרצל. אני כן אומר, יש את המקטע שבית הכנסת הגדול, ברחוב הרצוג וגם ברחוב הרצל, נכון? שהוא סגור בלי קשר לחרדים שחיים שם היום, זה עוד לפני עשרות שנים, עוד הרבה לפני קום המדינה, זה נקבע. אבל באופן כללי, הדר פתוחה בשבת. מישהו שהעירה, נכון, בחלק מהרחובות, התחבורה הציבורית לא נוסעה, היא עוקפת את רחוב מיכאל, אבל רכבים פרטיים נוסעים באופן חופשי. פה השכונה הזאת היא סגורה בשבת, יש גם את השד, וגם אם תסתכלו מצד ימין שלכם, יש שני מחסומים כאלה שאת גוררים אותם לאמצע הכביש, משנים שמה, אם אין כניסה, גוררים אותם לאמצע הכביש ואין, אי אפשר להיכנס. דרך אגב, הרחוב הזה הוא בכל מקרה, הוא חסום, זאת אומרת, הוא ללא, בדיוק, ללא מוצא, זה המילה נכון, ללא מוצא. אי אפשר להתקדם מכאן, זה רק אחור, רק פנימה והחוצה דרך המקום הזה. מה זה? כמובן שאם מדבר על אמבולנס, פותחים את זה, זה לא במנעולים, אפשר להזיז את זה ידנית. כן, אוקיי, בואו נתקדם וניכנס לתוך השכונה ונדבר קצת על חסידות סרט ויז'ניץ. השאלה לא כל כך אסתטית, תמיד כל כך מלוכלך או שזה בגלל הקטע? אוקיי, מי ששאלה אותי כאן, זו שאלה טובה, מי ששאלה אותי כאן לגבי העניין של הלכלוך ברחוב, אז שני דברים, דבר ראשון צריך לדעת שהדר, גם לא באזור החרדי שלה, היא שכונה מלוכלכת, אוקיי? אני לא יודע אם זה קשור לעירייה או לתושבים של השכונה, השכונה יותר הרבה יותר מלוכלכת משכונות אחרות בחיפה, אפשר לראות בהדר דברים שלא רואים בנווה שאנן ומרכז הכרמל, זה גם באזורים הלא חרדים. ספציפית בציבור החרדי, נכון, יש פחות מודעות לשמירה על ה... אבל היו פה שני בתים, כן. שכתבו במפורש בכניסה, נא לא לזרוק לכלוך, וזה... אז נכון, אז אני אומר... אתה רואה שבאמת נקי, הכניסות נקיות. אז אני אומר, יש כתב בציבור החרדי, חרדי שהשכונות שלו והיישובים שלו נראים יותר מוזנחים, אבל צריך לזכור שזה ציבור כמו הציבור הערבי דרך אגב, שפחות חשוף, הרבה פחות חשוף לתקשורת כללית. זאת אומרת, כל הקמפיינים שהחדירו לנו לאורך עשרות שנים שאנחנו כבר לא זוכרים אותם, לגבי שמירה על הניקיון ולזרוק דברים לפח, ואפילו היום זה כבר עניין של מחזור, זה לא חודר לציבור החרדי. לכן יש פה הרבה פחות מודעות לנשמע על סדר ויקיון, דברים שאנחנו רגילים אליהם, וזה גם בא לידי ביטוי בנהיגה בכביש, שמירה לחגורות בטיחות ודברים כאלה. אנחנו כל כך מגיעים לקמפיינים של משרד התחבורה שמחדירים לנו כמה חשוב לחגור חגורה ולסתובב בבטיחות וכו' וכו'. בציבור החרדי וגם, שוב, כמו הערבי, הם פחות חשופים, לכן המודעות הרבה יותר נמוכה. לכן אנחנו רואים את זה. בשנים האחרונות אני בעצמי רואה שזה משתנה. כלומר, משרדי הממשלה השונים מבינים את החשיבות של ליצור מודעות. אני רואה שלטים בגני השעשועים החרדים לשמירה על ניקיון ולזרוק זבל. דברים שעד עד חודרים הם משתנים. בציבור החרדי בדרך כלל דברים לוקחים הרבה יותר זמן עד שהם חודרים.
דתי גם זה יגיע. ונראה דברים קצת יותר אסתטיים גם ברחובות. תגיד חבר'ה, כשהם חוזרים מהקניות, הם באים עם הכל סגור בקופסאות כדי שזה לא יהיה מגע עם חמץ בדרך? אז מישהו שאל לגבי... אז מישהו שאל לגבי הקרטונים של המצרכי מזון, שהכל נראה סגור, האם זה קשור שידוע בו במגע עם חמץ? התשובה היא לא, בדיוק, זה קשור לכמויות. משפחות חרדיות שהן ברוכות ילדים, וגם במיוחד בחגים באים הרבה מאוד אנשים, אז הם מוכרים, הקנייה של מוצרים נעשית בסיטונאות, זאת אומרת, קונים ארגזים ענקיים של מוצרי מזון, אם תכניס לסופר חרדי, תראה שקיות של כמה קילוגרמים של אורז ומצות וכל דברים האלה, אז בגלל זה סגור, פשוט קרטונים של מוצרים בסיטונאות, זה לא מה שהם מוכרים ליחידים. הנחל שמצד שמאל שלנו זה לא נחל הגיבורים, הנחל הגיבורים זה נחל המקביל, זה איזשהו יובל של אחד הנחלים פה, לא יודע אם יש לו שם בכלל. למי שככה למקם אנשים שלא קשורים, שלא סגור מפה, אנחנו, הגשר שנמצא מולנו זה הגשר שמוביל לגרנד קניון. אוקיי, זה בעצם המשך של רחוב גאולה. לא, זה לא לאונבלום, זה לא לאונבלום. זה גאולה. זה המשך של רחוב גאולה. זה גאולה? זה המשך של גאולה, אם אתה טועה הוא נקרא רופין, אם אני לא טועה. זה נקרא רחוב רופין. משהו בתוך היהדות שמציף לניקיון, לשמירה על סדר? בוודאי שיש מדרשים שלמים שמדברים על זה. כן. אז איך זה לא חזק? אבל שוב, זה דבר שיש הלכות שאתה יודע, אומרים שאפילו ספר תורה צריך מזל. כן, הכל צריך מזל. יש הלכות שאין להם מזל. לא הולך להם. אז זה קורה, נכון. זה ביקורת לגיטימית, כלומר, זה ביקורת שאכן צריך להגיד אותה. העניין הזה. ונראה שמודעים, שאלת אתם נהיים יותר מודעים לזה. שמה לה שיש כאן גבייה חדשה, למטה. נעימה למטה, זה הרחוב החדש, כן. אני אגיד עליו מילה עוד מעט. איזה חסידים? כן. בדיוק, פה בדיוק. אפשר לעלות למעלה פרסים כאן? בריחה. לא ברור מה זה. ברורים לשמת וצריך למקום שיהיה נוח לעמוד בו. מצד ימין שלנו יש עלייה או למנות גאולה בביל או לגשר במדרגות שמגיע לגרנד קניון. נכון. הספסלים. לא קשור ל... רק תרבות. כן, זה מה שאמרתי. אין מודעות. אין מודעות. תגיד, איפה התחלנו את הסיור? אתה מחזיר אותם? כן, אני אחזיר אתכם לתחילת הסיור, אל דאגה. בסדר. דורית אוספת אספרד בסביבה. אה, יפה. אתה יודע שאת הדרך הזאת שאמרת שם מתחת לגשר, זה דרך בריחה או משהו כזה? מילוט? לא מכיר. לא מכיר, יכול להיות, לא מכיר. גיא, שפרקס אז יזדו אפץ אסן. לא, אני לא, אל תתקיל אותי בעצם ביידיש. אתה לא יודע יידיש? לא יודע יידיש, לא. אתה תתרגם לי בעברית. סיכוי. שאלה אם יש משהו לאכול פה. אה, לא בפסח. היום! איך אתה לא יודע יידיש? מה לעשות? לא דיברו בבית. אני לא חרדי. אני לא חרדי. אה, לא הייתי לבדור. הרוב שלי אמריקאים בכלל, זה לא... חגי, זה לא... כן, זה לא עובדי רשמי, לא, לא. זה המקביל. טוב, חברים, אני מתחיל. גם באנגלית אתה עושה את הסיום? אני אדבר על זה אחר כך, טוב. תוכל להליכה. ככה, שכונת רמת ויז'ניץ. אני אדבר על החסידות שבעצם נמצאת בשכונה הזאת. זו שכונה שמיועדת לבני חסידות אחת, חסידות סרט ויז'ניץ. אף חסידות אחרת לא גרה כאן. אוקיי, כמובן שלא ליטאים, כמובן שלא אוכלוסיות אחרות, רק החסידות הזאת. מה זה חסידות סרט ויז'ניץ? הדבר הראשון זה חסידות שהתחילה ברומניה. אוקיי, ברומניה, מי שיסד אותה הרב מנחם מנדל הגר, באמצע המאה ה-19. הנין שלו, הרב ברוך הגר, עולה לארץ ישראל אחרי קום המדינה ב-1948-49, הוא לא לארץ ומחליט להתיישב דווקא בחיפה. למה הוא מחליט להתיישב דווקא בחיפה? הרב ברוך הגר, הוא מחליט להתיישב דווקא בחיפה
דברים שהוא אמר, שהוא רוצה דווקא בעיר האדומה, דווקא שם להשפיע יותר יהדות. זו הייתה המטרה. דווקא בעיר האדומה, לא רוצה ללכת לבני ברק או לירושלים, דווקא את חיפה. אבל הוא לא בכל מחיר. הוא אמר, אני רוצה להקים שכונה בחיפה, שכונה שבה אני אהיה מנותק קצת מהאוכלוסייה הכללית, אבל עדיין בתוך חיפה. ולכן בשנות ה-50 הוא מקים כאן שכונה חדשה, כאן ממש ברחוב הזה, רחוב מקור ברוך על שמו, זה ספר שהוא כתב, הרב ברוך הגר, וקורא לה רמת ויז'ניץ, וככה בעצם מייסד את אותה שכונה. ומי ששאלתי קודם, אז כן, זה בעצם החסידות, אם לא טועה, היחידה, אולי יש עוד אחת, שהאדמו"ר שלה נמצא כאן בחיפה ולא בבני ברק או ירושלים. זה חסידות סרט ויז'ניץ. למה סרט ויז'ניץ? מה זה סרט? מה הרעיון של סרט? אז יש מה שנקרא פילוגים בחסידויות, איך זה עובד? אז יש מקומות שבהם זה נובע מריבות וויכוחים מי יהיה האדמו"ר הבא, אבל לא תמיד. בדוגמה של ויז'ניץ זה ממש לא ככה. היה אדמו"ר שייסד חסידות ויז'ניץ, שהוא היה בעיירה ויז'ניץ שבמזרח אירופה. הבנים שלו גדלו והלכו לעיירות אחרות שימשו שם כרבנים ועשו סביבם קהל של חסידים. עכשיו האבא נפטר, האדמו"ר מויז'ניץ נפטר, אין מישהו שיחליף אותו, כי לכל אח יש כבר את החסידים שלו. אז האח שהלך לעיירה סרט שברומניה נקרא אדמו"ר מסרט ויז'ניץ, אוקיי? כי האבא שלו ויז'ניץ והוא מסרט, אז הוא אדמו"ר מסרט ויז'ניץ, וככה התפתחה חסידות סרט ויז'ניץ. אח אחר שהיה בערה שוץ, הפך להיות האדמו"ר משוץ ויז'ניץ וכן הלאה. ככה בעצם התפלגה חסידות ויז'ניץ לכמה חלקים, וזה הפלג של סרט. בשנות ה-60 הרב ברוך הגר נפטר, מי שמחליף אותו זה הרב אליעזר הגר, שהרב אליעזר הגר לפני שהוא נהיה אדמו"ר, הוא היה חייל בצבא ההגנה לישראל. הוא התגייס למחלקה הדתית בהגנה, שירת בשירותיה במלחמת העצמאות, הוא לחם גם בחיפה, גם בקרב ברמת יוחנן מול הדרוזים וגם בעוד ועוד קרבות, שירת במחלקה הדתית של פלוגה של גדוד 21 של חטיבת כרמלי. אחרי השחרור הוא עבד בתור, היה לו חנות לתיקון מכשירי רדיו ברחוב הפועל, לא רחוק מכאן, ואחרי שאביו נפטר ניסו לשכנע אותו, בהתחלה לא רצה להפוך לאדמו"ר, שכנעו אותו עד שהוא הסכים והפך לאדמו"ר החדש מסרט ויז'ניץ. נפטר ממש לפני 3 שנים, אם לא טועה הוא נפטר, החליף אותו הבן שלו הרב יעקב אגר, החליף אותו לאחרונה. ללוויה שלו דרך אגב הגיעו ציבורים ממש לא חרדיים, כאילו חילונים ודתיים לאומיים, כי הוא מאוד היה קשור להרבה מאוד ציבורים מחיפה ומחוץ לחיפה, מאוד מאוד אהבו וכיבדו והעריכו אותו, אז לכן הגיעו ללוויה שלו הרבה מאוד אנשים. הוא לא קבור, המסע הלוויה שלו התחיל בחיפה, אבל הוא קבור בבני ברק עצמה, וכמו שאמרתי, המחליף שלו זה הרב יעקב אגר. זה לגבי החסידות סרט ויז'ניץ, שאלות? מעולה. בואו נלך נראה, ככה נראה כמה דברים, שנייה לפני שאתם קמים. אנחנו הולכים לראות ככה, לעבור ליד הישיבה הגדולה של חסידות סרט ויז'ניץ, שזו ישיבה חסידית, זאת אומרת לומדים בתורה אנשים מהחסידות, וכמו שחיים פוקס הזכיר בהתחלה, בתחילת הדרך שלנו, הרבה מאוד חסידים אחרי שהם מתחתנים, לומדים עד שהם מתחתנים, ואחרי שהם מתחתנים יוצאים לשוק העבודה. אוקיי, לא נשארים בישיבה, כאילו הרבה מהם לא נשארים בישיבה לאורך תקופה ארוכה, כמו בציבור הליטאי, שזה יותר מקובל להישאר בישיבה עד 120. אז זה לגבי הישיבה של סרט ויז'ניץ. לאחר מכן נרד במדרגות די תלולות עד לרחוב החדש של רמת ויז'ניץ, שם נראה את האופי של הבנייה החדשה בשכונה, כאן זה בנייה ותיקה, אפשר לראות את זה, בנייני עמודים וכן הלאה, את האופי של הבנייה החדשה, ואז נתחיל לחזור לכיוון שהתחלנו, אנחנו אומרים לסיים בבית הכנסת הגדול, שזה ממש קרוב לאיפה שהתחלנו, לגן בנימין. רגע, לתחם את השכונה? מה הגבולות שלה? שני רחובות מרכזיים, רחוב מקור ברוך, זה הרחוב הזה שמתחיל פה, ועושה כאן איזשהו סיבוב, והוא נגמר ממש אחרי כמה מאות מטרים. אוקיי, זה הרחוב הראשי הוותיק, ומתחתנו, כמעט במקביל אליו, יש רחוב שנקרא רחוב אהבת ישראל, שגם הוא מתחיל בערך באותו, במקביל, באותו מקום, וגם מסתיים בערך באותו כיוון. זה שני הרחובות המרכזיים של השכונה, רמת ויז'ניץ. היא מאוד קטנה, ויש להם בעיה, כלומר, כי כבר יש הרבה ילדים ואנשים, והרבה אנשים רוצים לגור כאן. הדבר הראשון, הם כבר זולגים לרחובות הסמוכים, לרחוב השילוח ורחוב מיכאל, שמתחתנו, וגם הם בונים הרבה מאוד יחידות, בניינים חדשים, שאת זה נראה למטה, ברחוב החדש, חוץ מזה יש שכונה חדשה שבונים. אז רגע, לפני הנגב, לא, אני מדבר רגע, הרחוב החדש שאני מדבר עליו עכשיו זה רחוב אהבת ישראל שנמצא לידינו, עוד מעט נרד אליו. יש חוץ מזה שכונה חדשה, שזה באזור רחוב הנגב, שנקרא נווה הדר, שזה שכונה שנבנית עבור הציבור החרדי בלבד. וכאן מן הסתם גם הרבה מבני החסידות קונים שם דירות. זה עוד לא נפתחה למגורים, אבל היא ממש בתהליכי בנייה מאוד מתקדמים. תגיד לי, הבניינים ענקיים בין רחוב גאולה לחנה סנס, עוד שם.
לא, כאן מעלינו? סליחה, בהתחלת לאום בלום. כן. בין חנה סנד, יש בתים ענקיים מאוד צפופים. אוקיי. הם גם חרדים? לא, עד כמה, לא מה שאני מכיר. אבל... זה ממש מדבר להפועל, כבר חרדים. אז יכול להיות שכן, אני לא, שוב, אני לא מכיר כל כך את האזור הזה, אז כן. אני מבינה שבכלל החסידות היא מאוד קטנה. כן, יחסית קטנה. בעצם את כל הקטע של הנישואים הזה. אז בחסידות הזאת כן, בהחלט, הם מתחתנים בין חסידות אחרות, למשל חיים פוקס שדיבר איתנו, יש לו כבר שלושה, ארבעה ילדים נשואים, אף אחד לא מבני החסידות. תמיד זה כולם מחסידות אחרות. בריאות זה יותר טוב. זה כאילו מבחינה גנטית, את אומרת, כן, זה נכון. גם פה יש התופעה של הסיפור. מה זה? מה, של סרט ויז'ניץ? הדבר הראשון, הם לא גרים גם פה, הם גרים גם בארצות, יש להם קהילה בארצות הברית וגם בני ברק וירושלים, אבל פה מדובר על לדעתי כמה מאות משפחות אמורות לגור פה, בשכונה הזאת. הם הגיעו לפה. אז אמרתי, הרב ברוך הגר הגיע לכאן מיד אחרי קום המדינה, והוא הקים את השכונה בשנות ה-50. זה היה מאוד קטן, לאט לאט הלך להתפתח. בשנות ה-50 התחילו להגיע הראשונים. הרב אליעזר אגר עלה עוד לפני קום המדינה, עלה ב-1947, באוניות מעפילים, הבן שלו. שאלות נוספות, ושאנחנו ממשיכים, מעולה. טוב, בדרך כלל נגיד מילה לגבי ההבדל בין ישיבה לבית כנסת, אבל זה כבר בדרך לישיבה. אז אנחנו עוברים עכשיו ליד הישיבה. למי שמכיר, חיפאים ותיקים, בעבר היה כאן למטה סניף של בני עקיבא, של הדר. יש כאן אנשים שאני מדבר עליהם. ממש על הגשר. למטה. למטה יותר, היום זה, אם לא טועה, היום זה הבית של האדמו"ר, הוא נמצא באזור הזה. לא, למטה בגשר זה היה ישיבת יבנה. לא, אני למטה. בגשר, אני זוכר עם המונית, הייתי לוקח לפה נוער. הוא מנקים את הקנצ'שים של הגשר. מה? ינקו את זה מתישהו. לא, זה הרוח הביאה את זה. לעוף להם לשטריימן שלהם. לא, זה. למי שמקדימה, אנחנו עכשיו עוברים ליד הצרכניה, מצד ימין בעצם מולנו, למי שמגיע מהשביל, זה הצרכניה של השכונה. אז גם כאן זה בעצם סוג של אמור לתת מענה, לא ללכת עד נתיב החסד, אלא שרוב המוצרים כבר יהיו כאן בתוך השכונה. הם בעברית לא מקדימה ולא מאחורה. אז איך אומרים? קדימה זה כבר לקדים. אוקיי. אתה לא יכול להגיד מי לקדים. אתה יכול להגיד מלפנים. מלפנים? מלפנינו בעצם? מלפנינו? לא מאחורה, לא מקדימה. תודה רבה, מעולה. לא, זה מצוין שאתה אומר לי, אני באמת מנסה ללמוד. אז מלפנינו אתה אומר, אפשר להגיד. אוקיי, מלפנינו, כמו ששמעתי, הישיבה של סרט ויז'ניץ, כאן גם נערכים הטישים עם האדמו"ר, יש כאן אולם מיוחד, שבו נערכים הטישים, מצד בעצם החלק השמאלי של המבנה, זה האולם של הטישים, מצד ימין יש כניסה לנשים. כן, אתה מריח טוב, יש ריח של כבד קצוץ. מצד ימין הכניסה לנשים, שצפות על הטיש מלמעלה. אז אנחנו נתחיל לרדת במדרגות פה, מדרגות האלה, מדרגות האלה. אוקיי, מילה רגע לגבי ההבדל שבין ישיבה לכנסת. בישיבה גם לומדים וגם מתפללים, כלומר גם תפילות נערכות בישיבות. ההבדל הוא שהמהות של הישיבה זה מקום לימוד, ושגם מתפללים בו לעת הצורך. לעומת בית כנסת, זה מקום שגם לומדים בו וגם מתפללים בו, אבל המהות של בית הכנסת זה מקום תפילה, לפעמים גם לומדים שם. עכשיו לגבי התמיכה של המדינה במוסדות תורניים של החברה החרדית, כמו ישיבות, כמו כוללים. אז בכללי כל אברך שלומד, אברך זה אדם נשוי שלומד בישיבה או בכולל בעצם, מקבל תמיכה מהכולל, מה שנקרא מלגה. שאמורה לעשות איזשהו קיום מינימלי, כמו, שוב, כמו שחיים פוקס אמר, הרוב זה, רוב המחסקות מגיעה מהאישה. מי שמממן את המלגות האלה שהם מקבלים מהאברכים, חלק קטן, אחוז קטן מאותה מלגה, זה מהמדינה. רוב המימון מגיע מתורמים פרטיים מחוץ לארץ או מהארץ. זאת אומרת, אם נדבר במספרים, כתבתי את זה כאן לעצמי, המדינה מממנת את הכוללים ב-750 ש"ח בחודש לכל אברך. זה הנתון האחרון שאני ראיתי. לעומת זאת המלגה נעה בין 800 זה הכוללים העניים ו-2500 זה הכוללים יותר עשירים. 2500 ש"ח לחודש לכל אברך.
אוקיי, אז בדרך כלל שוב זה מתורמים פרטיים, ושוב המלגות כמו שאתם שומעים הן ממש ממש נמוכות, באמת את רוב הסכום מקבלות, מביאות הביתה הנשים העובדות, ושוב מה שאני מדבר על זה זה בעיקר הציבור החרדי ליטאי, ציבור החרדי חסידי, בדרך כלל יצא לשוק העבודה, בעיקר אחרי החתונה. אחרי שהוא מקים את משפחתו. שאלו כאן במה עובדות הנשים החרדיות, אז יש כאלה שעובדות במקצועות, רגע, לא, אנחנו לשם. הלו! מי שהמשיך, אז אנחנו הולכים אחורה, אוקיי, יורדים במדרגות, מצוין. שאלו במה עובדות נשים חרדיות, אז יש כאלה שעובדות בעובדות, נקרא לזה מגזריות, זאת אומרת, מורות, קופאיות בסופרים חרדיים וכן הלאה, הרבה מורות. אבל יש גם הרבה מאוד נשים שיוצאות לשוק הרחב, גם לעבודות מקצוע כללי וגם יוצאות לעבודות רגעות, זאת אומרת רואות חשבון, מנהלות חשבונות וכדומה. מקצועות כמו עורכות דין ורופאות נגיד נראה פחות, אבל זה גם קיים. יש הרבה רופאות חרדיות וכן הלאה. אומרים שמאלות, נכון? לא עושים לך. איך את פעלת עם זה? אז גם מלגות, לא מלגות. מלגות? מלגות. מלגות, אוקיי. מה השאלה? לא, לא שאלה, אני חיות עם זה. הן עובדות מרובת איך הם חייבים את זה? תשמעי, זה החינוך, כלומר, זה האידיאל של כל, שוב, אני מדבר על ציבור הליטאי עכשיו, אז האידיאל של אישה זה לפרנס את בעלה שילמד תורה, כי זה האידיאל של החיים, ללמוד תורה. שילמד תורה. מה זה? לאו דווקא שיהיה גדול, כן, שיהיה גדול בהחלט, אבל זה שילמד, עצם הלימוד, הוא אורח חשוב, אין... זה האידיאל מבחינתם, אז הן רואות בזה שליחות שהן מאפשרות לבעל, כן, הן מאפשרות לבעל ללמוד תורה. בסדר, אבל שוב, את לא חונכת במסגרות כאלה, זה הגיוני שזה נראה לך מוזר. טוב, שאלו אותי עכשיו גם שאלה מעניינת, גם לגבי איך האישה רואה את תופסת את זה, איזה שהיא צריכה לעבוד ובעלה לומד, וגם סתם, כאילו, איך זה יכול להיות שחברה שלמה, זה מה שנקרא בסוציולוגיה, חברת הלומדים, איך חברה שלמה מסתפקת בחיי עוני ומחסור, ורק לומדת תורה כל היום, במיוחד שללמוד כל היום זה לא הדבר הכי קל בעולם, כאילו, לשבת כל היום ולהפעיל את המוח מהבוקר עד הערב. יש הרבה אנשים שלא מתאימים לזה, כמו שאפשר לנחש. אז למה הם עושים את זה לעצמם? כלומר, מה העניין? אז צריך לדעת דבר ראשון, כמו שדיברו עם חיים פוקס בארצות הברית, בארצות העולם, זה לא קיים, אין דבר כזה. כלומר, אנשים עובדים רגילים, זה קיים אך ורק בארץ ישראל. וזה נובע משני דברים. דבר ראשון, זה קרה בגלל השואה. אחרי השואה, אז החליטו גדולי התורה החרדים שנשארו, בעיקר החזון איש, שהיה אחד ממנהיגי העדות החרדית בשנות ה-50, גר בבני ברק, החליטו בעצם להסב ולקרוא לכל הגברים החרדים לשקם את עולם התורה שנהרס בשואה, ולקרוא לכל הגברים החרדים ללמוד, שזה להפוך את זה בעצם לאידיאל, משהו שלא היה קם לפני כן בעולם היהודי, להפוך את הלימוד האינסופי לאידיאל, כדי לשקם את עולם התורה. והסיבה השנייה זה באמת עניין של גיוס החובה. הרבה חרדים לאט לאט החליטו שהצבא זה לא המקום שמתאים להם, מכל מיני סיבות, חלק באשמת החרדים וחלק באשמת הצבא, ובעצם העדיפו במקום ללכת לצבא ללמוד תורה ולחסות תחת הפטור הזה של בני הישיבות ולא לשרת בצבא. ככה בעצם התחיל המושג הזה של חברת הלומדים, של חברה שלמה שבה הגברים לומדים תורה, שמבחינתם, כלומר החינוך כל כך הוטמע בעשורים שחלפו מקום המדינה, שמבחינתם הם הסיירת הלימוד של העם היהודי, כלומר אם לא ילמדו אז לא תהיה תורה ואז לעם היהודי אין קיום. אין קיום בלי תורה ולכן הם הסיירת ולכן הם מצליחים לעמוד בזה, בקושי הזה של לימוד, אותו לימוד אינסופי, כי בלעדיהם אין קיום מבחינתם, אין קיום לעם היהודי. בואו נעצור רגע אחד פה. בלכלוך רואים גם הזנחה של הרשות, כאילו הפחים מלאים, לא מסכים. פה המקווה, החדש. כן. ולגבי, כן. מה? הפחים מלאים, לא מפונים, אני אומר, זה לא רק הם, זה גם העירייה. זה גם העירייה. ושוב, זה מה שמאפיין את הדר. כאילו, גם בהדר עצמה יהיה פחים מלאים. אנחנו החצר האחורית של חיפה, ככה אומרים. לא משקיעים את השקעה שיש בשאר השכונות. באמת לא קשורה ככה רדים.
אתה גם גר? אני גר באדר, כן. לא בו, באדר. מה זה? רגע, השכונה שמדיוק בקו שלנו אווירי זה שכונת חליסה. מעליה, נכון אתה צודק, מעליה זה שכונת נווה שאנן, והאור המנצנץ הירוק זה המסגד של חליסה. כן, המסגד שם שמולנו. שתי שאלות. כן, שאלה. כשאתה הולך בזה, אז לא תמיד שומעים אותך, כי... אתה נשמע מקוטע, כל הדרך אתה נשמע מקוטע. הבנתי, כנראה אלה שקרובים אליי שומעים ואלה שרחוקים לא. עכשיו, הדבר הזה, המדרגות האלה, שאני מקווה שרק יורדים אותם ולא עולים אותם... הם פרוטובוסים, חייבים לעלות. איך יש עוד אפשרות לעבור ממקום... אוקיי, שאלה, אנחנו בעצם... עגלות ילדים. כן, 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 אני בעצם שאלה, בדיוק אני רוצה לדבר על הרחוב החדש, אני אדבר עליו ואז השאלה שלך היא שאלה איך בעצם עוברים בין המקטעים חוץ מהמדרגות האלה, שהן מאוד ככה מאתגרות. דבר ראשון, אנחנו ברחוב החדש, רחוב אהבת ישראל, אפשר לראות כאן זה ממש בנייה חדשה, מותאמת מאוד לציבור החרדי, מרפסות זה הדבר הכי בולט בהם, כי שימו לב, המרפסות רובן, לא כולם, אבל רובן המוחלט הן לא אחת מעל השנייה, כי בעצם הסוכה, הכלל ההלכתי של הסוכה היא שהיא חייבת להיות תחת כיפת השמיים. אוקיי? אז לכן המרפסות בשאיפה, אין מעליהם שום דבר, יש מרפסות חלקיות שחלק מהמרפסת היא מעל כיפת השמיים וחלק לא. אז זה מאוד מאפיין גם את הבנייה החרדית, בנייה שמיועדת לציבור החרדי. לגבי ההגעה ממפלס למפלס בשני הרחובות האלה, בתוך הבניינים יש מעליות. שהן בעצם מעלות, בעצם אפשר לעלות איתן לרחוב שלמעלה. אוקיי, זאת אומרת, יש את הקומה הזאת, יש את קומת כניסה, שזה בעצם הקומה של רחוב מקור ברוך, והקומות העליונות. זאת אומרת, שאתה לא באמת עולה את כל הבניין, אלא חלק-חלק. ורגע, עוד שנייה, נגיד למות שבת, שנייה, שהיה מצוינת. וככה בעצם אפשר לעלות בין המפלסים, בלי תפס במדרגות, אלא דרך אותן מעליות. עד כדי כך תראו, אם תיכנסו לחלק מהבניינים, תראו שיש שלט על הדלת של הבניין. המעלית מיועדת אך ורק לתושבי הבניין בלבד, ולא לאנשים אחרים. זאת אומרת, כי היה מצב שאנשים פשוט הפכו את זה לכביש שלהם, למעבר שלהם, נכנסו לבניינים לא קשורים, אז לכן שמו את השלטים האלה. לגבי המעליות האלה, מעליות שבת, התשובה היא כן, כלומר מעליות שבת, למרות שרוב החרדים מחמירים ולא משתמשים במעליות שבת, אבל לאנשים מבוגרים ולנשים בהיריון או עם תינוקות הם כן מקלים והם כן עולות במעליות שבת. אלה שיכולים, הגברים הצעירים, אז הם לא עולים, הם מטפסים במדרגות את כל הקומות. או שהם לא יוצאים מהבית. לא, הם יוצאים, צריך להתפלל. אני עובר פה בשישי בלילה. אני רואה פה תאורה שנשארת כל הלילה. כן, יש תאורה, כמובן, כן. כמובן יש תאורה כל הזמן. כשעון שבת, שעון שבת. אוקיי, שעות נוספות, כן. הלכנו ליד הישיבה, אז היו קרטונים כאלה גדולים. ראיתם את הקרטונים? אוקיי, אז אני לא שמתי לב, חבל שלא ראיתי. אז נכון, הקרטונים לכאורה, הקרטונים שמי שראה ליד הישיבה, זה קרטונים של קמחא דפסחא, שמיועד לחלוקה לנזקקים. הם באים, פשוט באים, יש כאן זמנים של חלוקה. באים בשעה מסוימת, ביום מסוים, ולוקחים כל אחד לפי הצרכים של משפחתו. בשעות מסוימות שהן מפורסמות. מעולה. אנחנו מתחילים עכשיו לחזור חזרה. אתה יכול לעלות אם אתה רוצה ועד יפגוש אותנו למטה. אנחנו מתחילים לחזור חזרה, אנחנו הולכים לבית הכנסת הגדול, זה הכיוון שלנו. כמה אנחנו רחוקים מהפלאפל ירושלמי? לא רחוק, אנחנו נעבור לידו. נעבור לידו. אפיר טעם. לגבי השאלה, עד איזה שעה הפלאפל פתוח, לדעתי עד אזור 10 בלילה, אם אני לא טועה. כן, נראה לי שזה עד 10. יכול להיות. אז שוב, שאלו אותי, למה לא מפנים את הזבל? אז אמרתי, זה לא קשור לציבור החרדי, זה גם באדר, האזור הלא חרדי, לא תמיד מפנים את הזבל. לא, כן. הלכלוך שהיה על הרצפה, לא בתוך פחים או שקיות. אני אומר, בגלל שהפחים מלאים, אז לפעמים גם הלכלוך גולש. החוצה. משהו. עדיין, מה אתה... אתה עוסק בזה בהיסטוריה? אני אדבר על זה עוד שנייה לגבי, שיוצא, כן. עוד רגע, אני אדבר על זה. רק רגע אחד, אפשר לראות שוב מלפנינו, טיפה מצד ימין, את זה שכונת נווה הדר שדיברתי עליה. אזור שנבנה עבור הציבור החרדי, כל הבנים של בנייה, כמו בשמידים מתקדמים, גם שם חדי עין יוכלו להבחין במרפסות, שהם לא אחת ועל השנייה האלה ככה, בכל מיני צדדים של הבניין, שוב העניין של מרפסות עסוקה. לא, זה משווק לכלל הציבור החרדי, הבניינים האלה, לא רק לסרט ויז'ניץ.
אני בעיקרון מדריך טיולים, זה ההכשרה שלי, אני גם מורה להיסטוריה בשעות הפנאי, לא באמת בשעות הפנאי, אלא חלק מהשבוע בבית ספר תיכון, וגם מדריך טיולים. אמרתי בהתחלה שיש לי פרויקט שנקרא חיפה הסיפור היהודי, שהמטרה שלו זה להכיר לציבור הרחב את ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה. אז חוץ מסיורים שאני עושה לחברה החרדית, שזה מיעוט הסיורים שאני עושה, אני עושה גם סיורים במהלך כל השנה על כל מיני תחומים שונים בהיסטוריה של חיפה. אם זה למשל, אני אביא לכם דוגמאות, בכל המועד פסח אמור לצאת סיור על, על הקרב לשחרור חיפה במלחמת העצמאות שקרה בערב פסח, שנקרא מבצע ביעור חמץ, זה ביום רביעי הבא. אני עושה סיורים בעקבות המחתרות בחיפה, סיורים על הקהילה היהודית של חיפה בראשיתה, סיורים על חיפה העתיקה שלפני 2000 שנה, כל מיני סיורים בשכונות השונות של חיפה, סיורי סליחות באלול לקראת החגים של תשרי, אני גם עושה סיורים, סיורים באווירת סליחות, מגוון של סיורים. איפה אני מפרסם את זה, איפה אפשר למצוא את זה? אז יש שתי אפשרויות. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב באינטרנט חיפה הסיפור היהודי, ככה זה נקרא, חיפה הסיפור היהודי, להגיע לאתר שלי, ושם יש את הרשימה של הסיורים הקרובים, אפשר להירשם דרך האתר. הסיורים בדרך כלל מאוד זולים, מאוד יקרים. אפשרות שנייה, שבעצם חוסכת את הכניסה לאתר כדי לראות את הסיורים, אפשר להצטרף לרשימת תפוצה או במייל או בוואטסאפ, ולקראת כל סיור אני שולח, בדרך כלל אני שולח פעמיים לפני כל סיור, שבוע לפני הסיור וכמה ימים לפני הסיור, משהו כזה. וככה אפשר להתעדכן לקראת כל סיור שרוצה, ואפשר גם להירשם. אז מי שרוצה שאני אצרף אותו יכול או להגיד לי עכשיו, או לקחת כרטיס ביקור ולשלוח לי בהודעה. אז זה כרטיס ביקור יש לי כאן, מי שרוצה. אתה מכיר את המיזם של Free Tour Tuning? נראה לי שמעתי למיזם הזה. את יכולה להצטרף לשם גם. נכון. אז גם חשיפה מאוד גדולה. נכון, נכון. יש להם, נגיד בחיפה, יש את ורד פשוט, אם אתה מכירה, אם אתה מכיר, שעושה סורי גרפיטי. כן, כן, אני מכיר אותה. מכיר אותה. זה לצורך רישומי בשימת תפוצה? אז אפשר לשלוח למספר. אמר לי פוקס, לדבר איתך בסוף. אני אומר, מי שלקחת את זה ביקור, אז אפשר לשלוח הודעה לפלאפון שמופיע בכרטיס, יש לך הודעה עם מספר טלפון או כתובת מייל, ואז אני אצרף אותה. הכל המקבל, גם וואטסאפ וגם אס-אמסים. אני לא חרדי. יש לי פלאפון רגיל לכל דבר. כן. תפסיק לי את זה. ולכן אני מקווה שכולם ככה שומעים אותי כמו שצריך. אנחנו הולכים עכשיו להיכנס לרחבה שליד בית הכנסת הגדול. בית הכנסת הגדול, לצערי כיום, פשוט עדיף לא להיכנס אליו כקבוצה. מאוד מאוד רגישים, גם לכניסה של כל מיני אוכלוסיות, גם לכניסה של נשים לעולם המרכזי, מאוד מאוד רגישים לזה. היה לי כבר כמה תקלות איתם, ולכן אני מבקש. מה זה? זה לא היה ככה, נכון. לכן אני מבקש, כדי באמת לשמור על האווירה הנעימה, אנחנו ניכנס לרחבה ונעמוד בפינה שלה, בלי להתקרב לעולם של בית הכנסת, ונדבר שמה. שוב, כדי לא להיכנס ללימודים היותרים, אני אדבר על זה בדרך. בואו נתחיל לך, אני אדבר למה זה קורה בדרך. מי שנמצא שם היום זה חסידות שנקראת חסידות בלז. באולם המרכזי, בקומה השנייה. בקומה הראשונה שלמטה זה חסידות גור. ולהם מאוד מפריע, בעיקר שנכנסות נשים לתוך בית הכנסת, כי זה אזור של עזרת גברים, ולכן כל פעם שאני מגיע עם קבוצה הם ככה מאוד מאוד רגישים לזה, ולכן עדיף שלא לעצבן אותם ולא להיכנס לעימותים. קרה לי פעם אחת בטעות, נכנסתי אותם לעימות וזה היה מאוד לא נעים, ולכן עדיף להישאר רחוק יותר מהכניסה. אבל חשוב לדעת שבהקשר הזה בית הכנסת הגדול הוא חריג. כלומר, לרוב בתי הכנסת פה והישיבות פה אני נכנס עם קבוצות ואין שום בעיה. ספציפית המקום הזה הוא חריג מאוד בשכונה. בכלל חיפה היא עיר מאוד מאוד מכילה. אז יש כאן משהו שהוא קצת חריג יחסית לשכונה. מה אתה אומר? כאן פה בפינה הבריכת חול. זה גורם מאוד. וואו. עוד מעט תראה אותה. וואו.
אתה זוכר יוסי? יפה. כן, זה היה הבטון של החול. ארגז חול. אתה זוכר? ארגז חול. יפה. אתה זוכר שסגרו את החול? אתה גרת פה? אתה גרת פה? אה? אתה גרת פה? להביא הייתה חנות פה, בסוף הלב. אני חושב אם אתה גרת פה. לא יודע, פה היה גם ילדים. חוביות לחמץ? תקופת חמץ? אני לא בטוח שזה זה. זה נראה קצת שונה בדרך כלל. דרך אגב, עגלת כלים למי שצריך מצד ימין שלנו, ממש בחצר שמאחוריי, יש שם את עגלת כלים של המועצה הדתית. כן. כן. או יותר נכון לפני סופות, יש את שוק הרבה של בית הכנסת. לא, כבר הרבה שנים לא. לא, אני מדברת על פעם. פעם היה, כן, פעם היה. עד לפני כמה שנים היה גם בית הקרנות ברחוב הרצל. זה הנווה הדר, כן, נכון. מה זה? שם לא הייתי, אבל... כן, אז כאן היה, אבל זהו, כבר אין את השוק הזה. נכון, כן, זה החצר. זו. אוקיי, צד ימין זה בעצם הקומה הראשונה של בית הכנסת, שהכניסה אליה, הכניסה הראשית אליה היא מרחוב הרצל שמתחתנו. אנחנו נכנסים עכשיו לקומה השנייה של בית הכנסת, שהכניסה הראשית אליה מכאן. כמו שאמרתי, אנחנו נעמוד יחסית בפינה של הרחבה. מה זה? ליד השירותים? שירותים בפנים, לא, אנחנו עוד פעם עוד פה. טוב. אנחנו עוד פה זה טוב. אף פעם לא היינו פה. אתם מהדר אבל במקור? אני בכלל לא חיפאית במקור, אז הכל חדש לי. הבנתי. לא שמתי את הנעליים שלי ברחובות. הבנתי. אני אמרתי קודם, אבל גם הבייס הם מקפידים על... כן, כן, על הכניסה לאנשים, כן. ישיבה תיכונית, ישיבה שבנייה היא נקראת, ברחוב בלפור. איזה סיגריות זה? לא, לא. שירותים יש בתוך בית הכנסת, אתה יכול להיכנס בתור גבר. נראה שהם יזרמו מזה, באופן פרטי אבל כן, תיכנס פה. אוקיי, חברים, מילה לגבי בית הכנסת, לפני שנגיע לחרדים שנמצאים פה היום, מילה ככה לסיפור שלו, בית הכנסת שהיה מאוד מרכזי בחיפה. זה בית כנסת... כדאי להעיר לו שיכנס עם כיפה. אין לו. בסדר. מה שנקרא בית הכנסת הגדול של חיפה. זה מתחיל בשנות ה-20, שהוקמה השכונה, הקימו בית כנסת... סליחה, אשכנזי ראשון ברחוב יוסף, לא רחוק מכאן, שנקרא קרמיה. לאחר מכן המקום היה צר מלהכיל את המתפללים הרבים שניסו להיכנס לבית הכנסת, ועלה הצורך לבנות בית כנסת חדש וגדול. ועד לקראת סוף שנות ה-20 התחילו להקים את הקומה הראשונה של בית הכנסת הגדול של חיפה מתחתנו. אוקיי, זו הקומה השנייה, את הקומה הראשונה שהכניסה עליה היא מרחוב הרצל, מה שנקרא היום בית המדרש המרכזי. הקימו אותה כבר מיד שסיימו להקים אותה, התחילו להתפלל כאן ממש המון מניינים אחד אחרי השני, מה שקראנו לשטיבל היה גם פה. שוב, לא מדובר על ציבור חרדי, מדובר על ציבור דתי רגיל. ב-1938 התחילו להקים את הקומה השנייה, סיימו אותה רק אחרי קום המדינה. כנסת מאוד גדול, מפואר, יפה, אפשר לראות גם את האריות ככה שמאתרים את הכניסה ואת הקשתות היפות שנמצאות בכניסה. בפנים הוא גם מאוד מפואר, גם הקומה התחתונה מבחוץ, יש איתור מאוד יפה על הקיר, מי שרוצה אחרי זה לרדת לרחוב הרצל ולראות את זה, גם מאוד יפה. כנסת מאוד גדול ומפואר, והיה עמוס מפה לפה כל השנה, עשרות מניינים, מקהלות של חזנים, מאוד מפורסמות היו מגיעות לכאן להתפלל, גם חזנים שאינם דתיים היו כאן עורכים תפילות. מקום מאוד מאוד מפואר ומרכזי בחיפה. מה שקרה לו, כשהוא בחיים בשנות ה-80, שהשכונה כבר הלכה ודחה,
גם המקום הזה הלך ונעזב, עד שתיארו אותו שהיה כאן ממש עורבה, כאילו מה שהיה מקום לטוש וחרב, עד שבשנת, אם לא טועה זה שנת 96, הרב הראשי של חיפה והרב שער יישוב ניסה להכניס לכאן חסידי חב"ד שיפעילו את המקום, ואז הם היו כאן תקופה מאוד קצרה, ביקשו מהם לצאת כי המועצה הדתית שגם שוכנת כאן עשתה איזה שהם שיפוצים, ותוך כדי נכנסו לכאן חסידי בלז, בטענה שיש להם הסכם עם העמותה הוותיקה של בית הכנסת, שהעניקה להם את המקום. ניסו כמה פעמים להציע אותם מכאן, בין השאר ראש העיר יונה יהב, ראש העיר לשעבר, תבע אותם מבית המשפט כמה פעמים, הוא תבע אותם מבית משפט השלום והפסיד במשפט, ערער לבית המשפט המחוזי וניצח, וב-2012 הוקש נגדם צו סילוק שלא קוים עד היום, זאת אומרת, עדיף פשוט להשאיר אותם כאן, והם היום מפעילים את בית הכנסת. צריך להגיד שאילולא הם לא יודע מה קורה, יכול להיות שלא היה כאן כלום, כלומר, הם מפעילים את בית הכנסת בצורה מאוד מאוד טובה. הקומה, זה הקומה השנייה. הקומה הראשונה שייכת לחסידות גור, היה כאן גם מבקש שליטה בין שתי החסידויות, עד שנקבע הסכם למעלה בלז ולמטה גור, וככה זה קיים עד היום. אז יש כאן גם עניינים יחסית, במשך היום יחסית הרבה, לא כמו נדבורנה, אבל גם יש פה הרבה. ושוב, חסידות בלז זה מי שנמצאת פה, אחת החסידות הגדולות גם בחיפה וגם בכלל בארץ. סתם קטע מעניין, לא קשור לחרדים. אם הייתי מתפללים, נכנסים לקומה שלמטה, ארון הקודש היה בכיוון הזה, כיוון התפילה, היה לשם. תיכנסו לכאן, כיוון התפילה לכיוון הזה, אוקיי? שני כיוונים שונים לחלוטין משני מקומות, לא רק פה. דרך אגב, מאוד אופייני לבית הכנסת בחיפה בכלל. ארון הקודש לא מכוון לכיוון ירושלים בהרבה מאוד בתי כנסת בחיפה. עכשיו, מה קרה? אין תשובה מוחלטת, אבל אני רק אספר את הסיפור. הקימו את הקומה הראשונה שמתחתנו, בכיוון הלא נכון, כי הכיוון הנכון הוא באמת לשם. ואז רצו לבנות את הקומה השנייה, בא המהנדס, ואמר להם, חברים יקרים, הכיוון הוא שם. אוקיי? תגידו מה אתם רוצים שאני אעשה, אבל זה הכיוון הנכון. רבני חיפה היה אז את הרב קניאל, הרב מרקוס והרב, שאתם חושבים שהרב הספרדי, או שנייה זה יבוא, הרב אוחנה, פנו לרב הראשי של אותה תקופה, לארץ ישראל, היה הרב קוק, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, היה הרב הראשי לארץ ישראל, שאלו אותו מה לעשות, האם לבנות בית הכנסת בכיוון הנכון, אבל בעצם יהיה מצב של ציבורים שונים שמתפללים משני כיוונים שונים, או לבנות בכיוון של בית הכנסת שלמטה, לפחות כולם יתפללו לאותו כיוון. אמר להם הרב קוק, לא, תבנו לכיוון הנכון, אין מה לעשות, זה הכיוון שצריך להתפלל. שנים לאחר מכן, הרב הראשי הזה היה הרב הרצוג, שוב פנו אליו בשאלה, האם צריך להכריח את הגבים שלמטה להזיז את ארון הקודש לכיוון הנכון? הרי זה לא יכול להיות שאתם מתפללים לכיוון הלא נכון. אמר הרב הרצוג, לא מכריחים. ככה זה היה, ככה זה היה, אז אם יעשו את זה מעצמם, תבוא עליהם הברכה. אבל לא מכריחים. ומה שקורה היום, באמת ארון הקודש נשאר בכיוון הלא נכון. כשהגיעו כאן חסידי גור, הם הציבו ארון קודש חדש לכיוון הנכון. אוקיי, אז מי שיודע למטה, יש שני ארונות קודש, אחד ותיק מעץ לכיוון הלא נכון, ואחד כזה ארעי מברזל כזה, באמת אחד לכיוון הנכון. כן. מחסים את כל הגזרה. מחסים את הכל, לא משאירים שום דבר הזה. למה זה קורה? הרי זה קורה בהרבה בתי כנסת. מה קרה? הם מהנדסים, אליהם מצפן, הם לא יודעים איפה זה ירושלים. התיאוריה שלי, וגם עשיתי על זה הרצאה לא מזמן, ככה אני חושב, סליחה, שזה בכוונה. זאת אומרת, האופי של הכיוון של הרחובות הכריח את בוני בית הכנסת כדי שיהיה כיוון הגיוני ומבנה הגיוני של בית הכנסת לבנות את זה במקביל לרחובות, ולכן גם הם שינו בכוונה את המיקומים של ארון הקודש בכל בית הכנסת, לא בכולם, אבל בהרבה מאוד מהם. ולכן לדעתי זה קורה. זה ככה התיאוריה שלי, שכמובן שהם ידעו, אפשר לא לדעת איפה זה ירושלים, זה התיאוריה שלי. חברים יקרים, בסיפור הזה אנחנו מסיימים את הסיור שלנו, תודה. רגע, שנייה. עם הרחבה של ארבעת המינים. כאן היה בעבר שוק, היה גם בעבר מסדרים של בני עקיבא ושמת ארגון, גם וזה היה פה. חברים יקרים, תודה רבה לכם, נהניתי מאוד להדריך אתכם הערב, שיהיה לכם חג כשר ושמח. למי שרוצה ככה לכוון אותו, אני אגיד לכם איפה גן בנימין. מי עם המזוודה של הזה, של האוזניות? אוקיי. המזוודה לשם, להחזיר לשם את האוזניות. כרטיסי ביקור, כן.